סייעתא דשמיא, היום אנחנו נדבר קצת על דיני ארבעת המינים, מה צריך לבדוק בהם, אדם רוצה לאגוד אותם, איך הוא אוגד אותם, איך הוא מנענע בהם, חג הסוכות בעזרת השם. לפני כן אנחנו מודים לרב אייל מועלם ממרכז ארבעת המינים ברחובות, שבאמת תרם את כל הדברים האלה למען זיכוי הרבים. אנחנו נדבר על הלולב. הלולב שאדם קונה אותו צריך קודם כל לבדוק בלולב שהוא אינו יבש. דבר שני, צריך לבדוק שהאורך שלו יהיה ארבעה טפחים. כל טפח זה ככה, ארבעה טפחים זה יוצא 32 סנטימטר לפי דעת הספרדים, ולפי האשכנזים זה בערך 39 סנטימטר. מאיפה בודקים את זה? בודקים את זה בשדרה של הלולב, זאת אומרת מהקצה של השדרה, לא מהקוץ, אלא איפה שנגמר השדרה עצמה. משם בודקים את האורך שזה 32 סנטימטר או 39 סנטימטר לפחות. בדרך כלל הלולבים הם יותר ארוכים. עוד דבר שצריך לבדוק בלולב זה הקצה שלו. הקצה נקרא תיומת, מלשון תאומים. אם הקצה הוא פתוח, זאת אומרת הסוף של השדרה הוא פתוח, אז זה פוסל את הלולב. זה גם תלוי באיזה אופן זה פתוח. רק מה, צריך כל דבר שאנחנו בודקים כאן, מה שאנחנו עושים זה לא הלכה למעשה, אלא ודאי שכל אדם שלא מבין בארבעת המינים, ודאי שצריך לשאול מישהו שבקי בהלכות. כאן הלולב הזה הוא מכוסה בקורה, זה נקרא קורה, זה כמו ציפוי כזה של הקצה של הלולב, וגם אם הלולב פתוח בפנים, אין בעיה, מכיוון שהקורה סוגרת אותו. עוד דבר בלולב צריך לבדוק, אם הלולב הוא בצורת קשת ממש, אז זה פוסל אותו. אבל קשת, דווקא שזה בצורה לכיוון השדרה עצמה, ולא לכיוון השני. יש לנו כאן שלושה ענפים של הדס. הדס גם כן צריך לבדוק אותם, קודם כל שהם לא יבשים. דבר שני, צריך לבדוק שהדס הוא משולש. זאת אומרת, בכל שלב של הענף יש שלוש עלים בלבד, כי אם זה יותר משלוש עלים זה נקרא הדס שוטה. הדס שוטה פוסל את ההדסים ליום הראשון של חג הסוכות. עוד דבר צריך לבדוק בהדס זה את הקצה, שהקצה אינו כתום. זאת אומרת שמראש הענף כבר יוצאים העלים הקטנים. אם הראש כתום אז זה פוסל את ההדס. השיעור, האורך של ההדס צריך להיות שלושה טפחים, שזה 24 סנטימטר לדעת הספרדים, לדעת החזון איש, האשכנזים, זה יוצא 28.5 סנטימטר בערך. יש לנו את הבדי הערבות. הבדי הערבות גם כן צריך לבדוק, כמובן שהערבות אינן יבשות. צריך לבדוק שהן לא כתומות מלמעלה. והאורך של הערבות גם כן צריך להיות כמו הדסים, 24 סנטימטר, לפי דעת הספרדים, לפי האשכנזים, זה יוצא 28.5 סנטימטר. האתרוג, זה אתרוג תימני, בדרך כלל הספרדים נוהגים לקנות את האתרוגים האלו. האתרוג, בודקים אותו, קודם כל השיעור שלו צריך להיות קבצה. זאת אומרת, 54, המשקל שלו, 54 גרם לפחות. האתרוג צריך להיות צהוב, זה ההידור שלו בעיקר, שכולו צהוב. גם ירוק אין בעיה באתרוג. צריך לבדוק שהאתרוג אינו פגום בקליפה שלו, שזה נקרא חסר. זאת אומרת מקולף, או שאיזה קוץ נכנס לי בפנים, או שהעוקץ שלו, חלק האחורי, לא נשר. כל הדברים האלה הם בעצם פוסלים את האתרוג. שרוצים להדר באתרוג ולבדוק אותו, בודקים את השליש הראשון. לא צריך להסתכל עם זכוכית מגדלת, מספיק שמסתכלים ככה בראייה, מסובבים אותו לאט לאט, בודקים שהחלק, השליש העליון שלו נקי, אז זה ההידור של האתרוג. כמובן שכל אחד לפי מה שהוא אוהב, הסוג של האתרוג, הצורה של האתרוג, זה מה שנבדוק באתרוג. יש לנו את האתרוג החזון איש,
שיש לו את הפיתם כאן. הפיתם הזה, אם הוא נשאר, אז הוא פסול גם כן, פוסל את האתרוג. אנחנו מדברים על היום הראשון שהוא מדאורייתא. כתוב, לקחתם לכם ביום הראשון. אז היום הראשון זה העיקר של המצווה. ביום, בשאר הימים של חול המועד, כבר יש דברים שאפשר לקחת את ארבעת המינים, גם דבר שפוסל ביום הראשון, אפשר להשתמש בהם ביום השני. לגבי ברכה, כל אחד ישאל את הרב שלו אם אפשר לברך או אי אפשר לברך. איך עוקדים בעצם את ארבעת המינים? אז יש לנו שלוש שיטות. השיטה הפשוטה זה קודם כל אנחנו לוקחים מהלולב עצמו, לוקחים ענף שלו, את הענף הזה עצמו הוא נפתח לשתיים. נפתח לשתיים. אפשר בפשטות, אפשר לקחת ולקשור את זה כמו שאנחנו נראה בצורה של קשר רגיל, אבל רוב האנשים רוצים להדר, לעשות שהלולב יהיה יפה, אז אנחנו בסייעתא דשמיא נראה איך עושים את הלולאות האלה שקושרים את הלולב. אנחנו מיישרים את החלק האחורי של אותו עלה הזה שחתכנו מהלולב, עושים אותם בצורת 90 מעלות, מלפפים עלה אחד על העלה השני שתי ליפופים, ואת העלה השני מלפפים על העלה הראשון גם כן שתי ליפופים. לאחר מכן לוקחים את העלה הראשון ומשחילים אותו לתוך הלולאה הצמודה שעשינו, שיצרנו. אם קשה להשחיל את העלה, אז אפשר גם בקצה שלו לגזור אותו, יהיה יותר קל. ואז משחילים את זה בצורה כזו, מהדקים את הלולאה בכדי ששתי העלים האלה יתפסו, ואז בעצם גם כאן אנחנו נחתוך. אז בעצם אנחנו עושים את הלולאה שאיתה אנחנו נאגוד את הלולב עם ההדסים והערבות. בדרך כלל עושים שתי לולאות כאלה, שלוש לולאות כאלה, כנגד אברהם, יצחק ויעקב. אנחנו נראה את השיטות בעצם של אגידת הלולב. יש את השיטה הפשוטה שככה נוהגים האשכנזים, זה שמים את שלושת הענפים של ה הדס בצד ימין של הלולב, של שהשדרה של הלולב כלפי מעלה, את שתי בדי הערבות אנחנו שמים אותם בצד שמאל של הלולב. רק מה צריך לשים לב, שההדסים הם קצת יותר גבוהים מהערבות. למה? מכיוון שההדסים מסמלים את החסד והערבות זה גבורה. ועוד דבר, הדסים מסמנים את האנשים שיש להם, הריח של הדסים מסמנים את האנשים שיש להם מצוות, ואילו הערבו מסמנים את האנשים שלהם לא תורה ולא מצוות. אז לכן הדסים ראוי שיהיו יותר גבוהים. אם הערבות קצת יותר ארוכות אפשר לחתוך אותן בקצה, אין בעיה, רק שישאר השיעור שאמרנו של שלושה טפחים.
מה שאנחנו עושים, אנחנו מכניסים את הלולאה, אנחנו גוזרים אותה בקצה כאן, שלא יהיה ארוך מדי. דבר נוסף, לפני שאנחנו קושרים, יש את השיטה של הארי שבדרך כלל בני ספרד עושים את זה. השיטה היא שפשוט שמים את ההדסים בצורה כזאת, שתיים מהצדדים, אחד על השדרה של הלולב בצורה כזו, שהדס שנמצא על השדרה הוא קצת נוטה לצד ימין, ואת הערבות אנחנו שמים אותם בעצם בצד הזה ככה, ואז אנחנו קושרים את הלולב בצורה כזאת. אנחנו עכשיו נקשור את הלולב בצורה רגילה שרוב האנשים נוהגים. יש אשכנזים שהם משתמשים מקושקלח, זה דבר שעשוי מהעלים האלה של הלולב. הם שוזרים איזה מין כמו מין כיסים כאלה, שהם בצד ימין מכניסים את ההדס, בצד שמאל מכניסים את הערבה, ואת הלולב מכניסים אותו באמצע. אנחנו לא נוהגים את הדבר הזה, אנחנו פשוט קושרים את כולם ביחד. אז לוקחים כאן את הלולב, מכניסים אותה, ששלושת הענפים של ההדס בצד ימין, שני הענפים של הערבה בצד שמאל, השדרה של הלולב היא למעלה כמובן, ההדסים יותר גבוהים מהערבות. ואז בעצם אנחנו מהדקים את הלולאה. שים לב שההדסים והערבות כל אחד נמצאים במקום שלהם. כשאנחנו מהדקים את זה, לפעמים זה קצת בורח. אז נתפוס את זה בצורה כזאת, שכל אחד יישאר במקום שלו. מתקים את זה. גם שמעדקים צריך לשים לב שהעלים לא נחתכים. אפשר לעשות עוד עידוק אחד, נגדור את זה קצת בקצה. עשינו שתי הידוקים, וכן אנחנו עושים כאלה שלוש טבעות על הלולב. איך מנענעים בלולב? צריך לשים לב קודם כל שברגע שאנחנו מברכים על הלולב, ביום הראשון יש לנו שתי ברכות. הברכה הראשונה שאנחנו עושים זה על נטילת לולב, הברכה השנייה זה שהחיינו. שאר הימים בחול המועד אנחנו מברכים רק ברכה אחת על נטילת לולב. רק מה? צריך לשים לב שאנחנו לא נחזיק את הלולב ואת האתרוג לפני הברכה, כי אם אנחנו כבר נטלנו אותו אז אנחנו לא עושים את המצווה כמו שצריך, ואין כאן עובר לעשייתם. אז לכם מה אנחנו נעשה? יש שני דברים: או שאדם בעצם יחזיק את הלולב ואת האתרוג הוא לא החזיק, ואז אחרי שהוא מברך את הברכה הוא מחזיק את האתרוג ומצמיד אותו, או יש כאלה שהם לוקחים את האתרוג ומחזיקים אותו בצורה הפוכה, ואז אחרי הברכה הם הופכים פשוט את האתרוג ואז מצמידים אותו ללולב. איך מנענעים עם הלולב? דעת הספרדים שמנענעים אותו קודם כל לצד דרום, אחרי זה לצד צפון, אחרי זה מזרח, למעלה, למטה ומערב. לדעת האשכנזים הם עושים, מתחילים מצד מזרח, דרום, מערב, צפון, למעלה ולמטה. איך עושים את זה?
עכשיו, אחרי שאנחנו בירכנו, אנחנו לוקחים את ארבעת המינים ומתחילים לנענע בהם. איך מנענעים? לדעת הספרדים, אנחנו עומדים כלפי מזרח ומתחילים לנענע לצד דרום. מצמידים את הלולה והאתרוג לחזה ומתחילים שלוש פעמים לכל צד. קודם כל צד דרום. לאחר מכן מסתובבים לצד צפון. שלוש פעמים, גם כן. אחד, שתיים, שלוש. לאחר מכן לצד מזרח שלוש פעמים. כלפי מעלה שלוש פעמים. וכלפי מטה שלוש פעמים. ואחר כך מסתובבים לצד מערב ושלוש פעמים מנענעים בלולב שמחזירים אותו כל הזמן לחזה. זה דעת הספרדים. דעת אשכנזים, הם מתחילים מצד מזרח שלוש פעמים, אחר כך צד דרום שלוש פעמים, צד מערב שלוש פעמים, צד צפון שלוש פעמים, למעלה שלוש פעמים ולמטה שלוש פעמים. יש כאלה נוהגים לעשות עם הלולב בצורה כזאת, כל אחד יעשה לפי איך שהוא נוהג, אבל אנחנו, בגלל שאנחנו מצמידים את זה, מחזירים לזה לחזה, אז אנחנו עושים את זה בצורה כזאת. ידוע שחג סוכות זה חג מאוד מאוד שמח, וצריך להיות בחג הזה לעבוד מאוד מאוד על השמחה. כתוב בחג הזה כמה פעמים את המילה שמחה. הגאון מווילנה אומר שזה המצווה הכי קשה בחג הזה, כל היום להיות רק שמח. אז בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו באמת להיות שמחים, שנזכה לעבוד על מידת הכעס, ובמילא השמחה הזאת תשפיע לנו לכל השנה, אמן ואמן.